שלום לכולם. החלטתם לעלות להר הבית. איזו זכות גדולה. הר הבית הוא מקום השכינה ומקום התפילה. לפני העלייה להר הבית חשוב לדעת מספר דברים. לפי המסורת, הר הבית הוא המקום הקדוש והחשוב ביותר בעולם. נמצאת בו אבן השתייה שממנה נברא העולם. אברהם אבינו הגיע לשם. עקדת יצחק התרחשה במקום הזה. יעקב אבינו קרא למקום הזה בית אלוהים. דוד המלך קנה את הר הבית, ושלמה בנו בנה בו את בית המקדש הראשון. עולי בבל, ובראשם זרובבל ויהושע בן יהוצדק, בנו בו את בית המקדש השני. מפאת גודל קדושת המקום, הכניסה להר הבית על פי ההלכה מותרת תוך הקפדה על כמה תנאים. הראשון שבהם הוא טבילה במקווה טהרה לפני הכניסה להר הבית. ההליכה בשטח ההר נעשית בנעליים מכובדות שאינן עשויות מאור. ניתן לעלות יחפים. בהר הבית הולכים במסלול היקפי ולא עולים במדרגות המובילות לרחבה המוגבת שנמצאת במרכז ההר. בהר הבית מתהלכים בנחת ובכבוד כפי שהולכים בארמון המלך.